אומר שמש השביעית, אם אפשר להשתמש בחנוכה, שמש זית של תוצרת שנת השמיטה. שאלה אם כדאי ללמוד את זה, אני... לא, אבל גם, נראות שהשבת. נראות ששבת מותר. מותר, אז לא אותו דבר עם... מה? לא, זה לא אותו דבר, כי כאן זה סובנה. אתה רוצה שאני ללמוד את זה, אתה רוצה ללמוד את זה, זה מעניין אותך. אתה נוהג כמו חזון איש או כמו ירושלים? לא, ירושלים. אם אתה נוהג כמו ירושלים, אז חבל על הזמן כל כך. אוקיי. כי כאן יש ויכוח על השמן שמיטה. יש ויכוח. שמן שמיט הזה יש ויכוח. מה לומדים על פינחס? עוד לא התחלנו, אתה יכול... יום אחרון לפני חנוכה, מה אתה רוצה? המשבוע שלך כאן. אתה רוצה את הספר שלי ואת המשבוע, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה? אני רוצה הכל. אני רוצה להגיש טוב. יש לי קצת עדיפות יותר לרדת לשולחן אור, בגלל שאת הספר שלי אני מכיר. את השולחן אור לא כל כך, כי יש כאן הרבה חדשות. הרבה חידושים יש כאן, המון חידושים היה לנו. השאלה, אתה נוהג כמו בני ברק בשמיטה או כמו ירושלים? שמיטה רב שלהם. לא, בגלל ששמן שמיטה, זה בחנוכה, יש כאן דיון ארוך. מה זה דיון? של הבא. כן. אבל כיוון שזה שמיטה, אז כדאי גם השנה היא שמיטה, אז כדאי לזכור ששמיטה השנה. אנחנו אמרנו שצריכים כדי פעם ללמוד ללכות שמיטה כדי לזכור שזה שמיטה בעולם. כי אנחנו ירושלמים שנוהגים פירות עקום, כאילו זה לא שמיטה, זה אין שמיטה בכלל. אני לא מרגיש את השמיטה. אה, כזה... מה? אין פרשתים? אני לא מרגיש את השמיטה. אז השאלה, אתם רוצים מאוד את הפרעה, אני אחרי זה... בדיוק אנחנו הגענו על שמן השמיטה אתמול. אם זה מעניין אתכם, אם אתם בני ברקים, אז יש טעם ללמוד את זה, ואנחנו לא בני ברקים. יש פה פלפול שלם בנושא הזה של שמש מיטה. זאת אומרת, גם היה לי כל כך ברור שזה, שיש לנו שמן ארץ ישראלי, בדרך כלל השמן היום מספרד. אז בכלל ירד החליפות הזה. פעם השמן היה באמת מארץ ישראל. השמן הערבי היה הרבה... לא עוד גם מספרד. מה? אז למה לא רוב מספרד? לא? רוב השמן מספרד. היום השמן מספרד בעיקר. אני רואה זה יותר זול להביא מספרד, לפחות את השמן של הדלקה. השמן שמשתמשים היום מהפסולת של הזיתים. שמן הזה שלא ראוי לאכילה. רק להדלקה. מהפסולת. אז נעזור את זה, אם אתם לא נוהגים, אז נעזור את זה, זה לא כדאי. אז מה אנחנו צריכים עוד כאן? פה יש, אני לא זוכר, למדנו כאן את הפתילות. הפתיל צף, זה כבר, אתם זוכרים שדיברנו על זה. איזה פתילה אתם משתמשים? פתילה רגילה, אז דיברנו שפתיל צף, זאת אומרת, לא רק פתיל צף, אלא פתיל האדום. האדום זה איש אהבה. פשטן. האם אתה לוקח כותנה, קוטן? לא, פשטן. פשטן או כותנה? פשטן. אני לא מכיר אותו, זה פשטן. זה כמו צבע חום. חום זה פשטן. יש פה... שמש היה תחת למיטה, אם מותר להביא. עבד זה הטוען שאפשר. שמן מגולה מותר, אין היום ככה. אבל ישו גם אומר שמותר, שמן שנשאר תחת המיטה, מותר להשתמש איתו. אין הרבה קרדיט, מי דרך הכפחיים לא, טוב, אבל זה רק הכפחיים. אבל גם רבני זונים לכולם אומרים ששמן שישנו עליו,
נשאר. אולי עוד קצת, לא על שם באנו, כבר סברנו. דיני קריאת התורה או כל הדברים האלה, נרץ את זה אולי. שם אין חדשות. אין חדשות? אין שום חדשות שם. שם יש רק חדשות עם טעות. פה... עכשיו, בגדר חיוב א' בחנוכה, זה מהתורה עומד הרבנו. אתה רוצה את זה ללמוד, בסדר. אז יש מחלוקת גדולה. אם הלל בכלל דרבנו, כל הלל זה דרבנו. הרייבד חולק עליו, והוא לומד שיש דברי קבולה. זה אחד השאלות המעניינות, אותנו לא כל כך מעניין. אבל מי שכן, מי שאכפת לו הלכות, והוא רוצה לנהוג ביום עצמאות הלל, שם מתחיל הבעיות. למותר הלל. זאת אומרת ככה, החידה אומר שהיום לא אומרים הלל בכלל. המאירי אומר שאם היה נס לכלל ישראל צריך להגיד הלל. אז השאלה מה קורה היום? שבוע שעבר היה יום השנה להכרזת המדינה באו"ם. האם מותר לקרוא להגיד הלל או לא? אם אתה שואל הלל, אז זו שאלה מעניינת. את הגמרא בפסוחים אתם מכירים? שחכמים תקנו כל פעם שיש צרה ויצאו מזה, צריך לברך להגיד הלל. אמירי משם למד שצריכים להגיד הלל. זה היסוד של הלל של הציידים. זה היסוד של הלל של? זה היסוד של הלל של הציידים. שכתוב בגמרא בפסוחים, שהנביאים תקנו של כל צרה וצרה שנגלו ממנה, אמרו עליה את ההלל. אם אתה שואל אותי על ההלל, אז זה הנושא של ההלל שם. החתם סופר אומר שבאמת על כל נס צריכים לעשות היכר. זה החתם סופר. החתם סופר טוען שחנוכה זה דורייתא. מה פירוש דורייתא? הדלקת הנר זה לא דורייתא, כי זה בחירת חכמים. אבל משהו לעשות להכרת הטוב לקדוש ברוך הוא זה דורייתא. חולק עליו הנציב, הנציב חולק עליו טוטלית ואומר לו, זה רק היה בזמן הישוע, אבל לקבע יום שנה זה כותב החדש, זה צריך תקנת חז"ל של לעשות יום טוב, שיגיד הלל, כמו שעשו לחנוכה, אבל בלי תקנה זה לא חייב, הוא אומר, זה אפילו אם נגיד שכמעט חתם סופר שמדורייתא יש לי בקרת התור, זה הכל רק באותו זמן שנגלו, אבל לקבוע כל שנה ושנה אין דבר כזה. אז טוב, אתה רוצה את ההלל, בוא נראה את ההלל, מה אנחנו יכולים לעשות פה עם ה... תפריש פי דלת. או תפריש פי גימן. פי גימן צריך. כל שמונת ימי חנוכה גורם את ההלל, וכל שמונת ימי חנוכה אין אומרים תחנון. תתחוץ את זה, נעשה את זה גדול גבר, חנוכה ומנחה. ואל תשכחו, מחר זה ירצות גדול, היום זה ירצות גדול מאוד. חנוכת הבית של בית שני. והנבואה של חגי על גוג ומגוג. וירושלים שוחררה לפני 97 שנים מעול הטורקים בערב חנוכה, מחר. וזה הדבר הגדול, שזה היה בדיוק כמו שאני רגיל להגיד לכם, שחנוכה זה קונטרה לחג הנוצרי. הוא רצה לשחרר את ירושלים, לתת את זה מתנה לנוצרים. הקדוש ברוך הוא שחרר את זה ונתן את זה מתנה ליהודים. זה לא שייך לנוצרים בכלל, אז תזכור שמחר יש יום גדול, אם אתם רוצים את זה. אבל פה בהלל, אין לי כאן הרבה דברים, בואו נראה מה שכתוב. על הנשים יש בעיה גדולה, כן. הרב עובדיה אומר שנשים אסור להגיד עליהם ברכה בכלל, ואומר שאפילו אשכנזיות אסור, אנחנו לא נוהגים כמותו. הוא טוען שכל מה שמותר לנשים אשכנזיות לברר זה כמו שעושים מצווה, כמו סוכה, יושבים בסוכה או נוטלות דולר, אבל דבר שכולו רק דיבור, הן לא יכולות לברך עליו. זאת השיטה שלו. אני שקראתי לאחרונה אצלו, אז בואו נקרא את ההלל, כאן נראה את המשנה ברורה קודם. גומרים את ההלל, לפי שבכל... למה גומרים את ההלל? לפי שבכל יום נוסף נס חדש, ועוד יש טעמים מעיין בית יוסף. ואחר הלילה אומרים חצי קדיש, מישהו עבד בשחרית אין מתפלל לפני עמוד, אין מתפלל לפני עמוד, בשחרית בכלל, ויש פה הרבה סתירות, יש כאלה שאומרים שבכלל לא מתפלל, עד הלל. ויש הלל, יש אומרים שכן מתפלל, משתבר עצמו סותר את עצמו.
הערבית מתפלל, זה מתפלל בראש חודש גם כן הערבית. אין אומרים כאלה רפיים בשני חמישים בחנוכה מרצון אחרי עשרה לתורה, עניין עליהם אותה לומד ולהם אשרי תשובה. אומרים הלל גם, בשם רק היום נהגו כשהבל יוצא החוצה. זה כמו בראש חודש. מה? כמו בראש חודש. בחנוכה, לא, בחנוכה יותר חייבים להגיד הלל, אי אפשר לוותר על זה. אבל לא אומר, אבל יוצא החוצה. הבל יוצא החוצה בחנוכה. ראש חודש גם כי ככה, אז... כן, אני יודע, זה מפני השם תרשיב ראש חודש. כן. אז בוא נקרא, נקרא את תפריש בגימה, בסדר? נשים, טוב, נקרא את הלל, התחל עם הלל, נגמור עם הלל קודם. תקרא רפי נכנס קצת, נשים. נשים, האם חייבות לומר הלל בחנוכה? סתימת ברב. סתימת ברב משמע לכאורה שאינו חייבות. וכן משמע ברב... איפה לרגע? איזה סתימת ברב? איפה? על מי? על אסמך מה אומר? איפה כתוב שלא? תפקוף מאה. אני לא מבין איפה הוא אומר שאין נש... זה רק בליל פסח נשים... משם אולי. פה אני לא יודע איפה הוא לקח את זה. הוא לא מזכיר נשים, זה נכון, אבל איפה כתוב שנשים לא אומרות? הלאה, בוא נראה. איך מה שאתה אומר לא חייב? שרק בליל פסח נשים חייבות, שעלינו על הנס, והפעמים היו באותו הנס. ורוסים בו ברור לכם שם. שאף שאינן חייבות מהליל, אך כשאומרות הלך לא תברך עליו. ואף אינו בו ראש חודש, לכן אף אינו מזמן לא יומך. יושי. שנשים פטורות, כיוון שהלל בחנוכה אינו על הנס כהדלקת הנרות, אלא כהלל על... אלא כהלל שבכל חג שנשים פטורות מלומרות. והוא שלא כמו שאינו בשביל תורת נופלת, תורת התשובה, אבל כל חיים. רגע, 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 בוא נראה קרה. כתוב בגמרא שתקנו את שימת... שכתוב שמה, ו... כן, לא מצאו בו את הנס להדליק נר אחד, ו... וקבעו בהלל והודיה, וקבעו משמעיינים בהלל והודיה. אז זאת, אבל קשה לי להגיד מה, כתוב בגמרא לכאורה לא ככה. הגמרא זה, אני לא יודע למה הוא אומר את זה. אתה זוכר את הראשון הגמרא, הגמרא אומרת ככה. משנכנסו יוונים לאכל, טימו כל השמנים ולא מצאו אל הפח אחד של ילדיק יום אחד, והדליקו בשמונה ימים, ולשנה אחרת קבעו בעשור מאמים יונים דמים בהלל והודיה. משהו משהו בגלל הנס. לא הבנתי, טוב, הלאה. אמרו, שעלינו על הנס, ואף אין לי באותו נס. זה ראה בזה, אבל ואילו בחנוכה... אני חושב שהם צודקים יותר, אני הבנתי יותר, טוב. יש מקום לחייבן. כתב שמקום לחייבן פשוט, כיוון שאם אני אומר שהם היו באותו הנס, אז כמו שחזרת אומרים חייבים, אז חייבים, טוב, אם טעה ואמר חצי עליהם. אם טעה ואמר חצי עליהם, כמו בראש חודש הוראה, אבל יושיב, שאם יסייר דעת תוצר לעזור לברך, להתחיל בגללו. ועושים, שאם יסייר חצי, ורך עליו, בסוף נחשב לסך הדעת. אחרי דעת המוכן קניאבסקי, שאם יסייר דעתו יתכן שצר לעזור לברך. זה מעניין, זה מעניין כבר שיש דבר כזה, שאם אדם חצי עליהם וצריך להשלים את זה, צריך לברך עוד הפעם. זה רגע שמדובר על אדם ביחידות, נו. הרי עוד בדיני הלל, בימים שמורים את הלל בשולחנו אוכליהם, מה שכתבנו שם. כן, כשכתב שם, שכיוון שהוא חלוק בנרותיו. אומרים כל יום הלל שלם, כמו בסוכות שחלוק בקורבנותיו, לא שקוראים בחנוכה כל יום נשיא אחר, בכל נשיא צריך לגמור את הלל על קורבנותיו. ואין ראוי לחדש קריאה בלי קריאת ההלל. ברוך השולחן הוסיף עוד טעם, כמו שכתב שבזמן גזרות מלכות החשמונאים ביטלו גם מלהקריב קורבנות וחג הסוכות בשמי עצרת. ולכן כנראה זה עושים שמונה וחנוכה, אבל גומרים את הלל כמו בסוכות. זה משהו חדש. זה לא משהו חדש, אבל באמת כתוב שיהודה מכבי, כיוון שלא נהגנו סוכות באותו שנה, אז אמר נעשה כמו סוכות. צירפו את זה לחשבונות שלהם. גרתי ולמחנוכה עם אותו דבר. או, זהו. אם התורה מדרבנן, כתב בשולחן ערוך, אם התורה מדרבנן, כתב ברכה לחנוכה, כמו בסוכות,
שנחלקו הראשונים חיובו מהתורה. פשוט חתם סופר כתב שייתכן שיש לבעוד מציאת מצרים. שכמו שזה מה הקדוש ברוך הוא פסל לספר מציאת מצרים בפה, הוא עדיף שבכלל כשיצאנו ממוות לחיים חיה מהתורה לבן שירה בפה. נעמק שאלה פעד וישלח. כתב שרק בשנה שבה נעשה נס חיובו מהתורה, זה נכון לגרבנו, כמו שרק אמר. הלאה. זה מעניין נכון. כשמתחלף שץ לאמירת אלן, כתב בספר חזון למועד, שבראש חודש אמר את הקדיש תזכה ב... איפה אתה קורא רגע? איפה זה? שלוש, במאה ה-19. במאה ה-19, כן. כשמיד, כן. על הקדיש תהיה, כן. חלף שעץ, ראש חודש אמר את הקדיש גם אם שיש שעץ ושחיץ. חנוכה שם אחרי חודש יש רגעים שגם אם שיש שעץ יכול להגיד את הקדיש, כן. השאלה מי אומר את הקדיש אחרי הלם? הקדיש אחרי הלם, הרי זה לא תזכה בין. אם זה תזכה וצריך לדעת הראשון, אבל פה זה סתם קדיש להפליט בין קריאת התורה לבין ההלל, אז מילא זה לא שייך אחד לשני. יש לו להגיד, שגם מי שהיה שץ והלל יכול לומר את הקדיש כי זה חצי. זה הגיוני. אה? זה הגיוני. כן, ספר לכל שלמה. הוא אומר שרב שלמה זלמן אומר שנראים עדו, זה באמת הגיוני ככה. כן, כן. שגם עד שבראש חודש הקדיש נזכה אל מוסר על התפילה, לכן השץ שהיה בשם, אז כלומר, אה, עוד הבנו שחצי בזה שהוא על ההלל, יכול לומר למשל, תנצי שהיה רק בהלל. כן. הוסיפו שאמר שבן הדברים, שגרים הדברים. כן. אבל גם זה באמת הגיוני מאוד. הלכה כתב לאל, על התפילה. שבל מתפלל בחנוכה מנחה ומהיר ולא שחץ. על הסירות האלה שבה... בט"ו באב, ט"ו בשבט, ל"ג בעומר, שאין אומרים פעם מלא, מתפלל גם שחץ. אומנם, דייל כתב שיכול להתפלל גם שחץ, אם אחר יאמר את ההלל, אבל נוסף לא יתפלל. מוסיף שחרר אדם קטן שם דומה שהגרו לא היה מניח להביא להתפלל אפילו שחריס. כן, זה הגרע. אין אחר שיתפלל, יכול להתפלל אפילו מוסף. שלא יתפלל גם יכול... לא נתן להתפלל על מניח היום בשביל... מניח חסידים, כן. טוב לבין להגיד, בסדר. תפילת הלילה הראשון. הפוסקים לגבי הלל ותבל. שולחים אינם זכו למר הלל, חנוכת זמר בבתיהם, וגשר חיים אומר מנה, עכשיו בראש חודש יוצאים את זה מה שאתה מספר, וגשר חיים אומר מה שאתה אמרת. ואם מתפעלים בבית שנפטר, שם לא אמרו הלל אף אם עבד יצאו מהחדר. כן? זה בראש חודש. אבל בחנוכה אני לא יודע מה אומר, אם צריכים לצאת. משמע, אם תלמיד בעת שנפטר, משמע שגם בחנוכה ככה, אומר, לא אמור עליהם בחדש הנפטר. אז יוצאים מהחדר. עוברים לחדר אחר. טוב, בואו נראה מה יש לנו בקריאת התורה, כי על הניסים יש לנו אולי יותר משהו ללמוד. נקרא את תו פריש בבית. קריאת התורה זה רק טעויות. כל הלכות של סדר הקריאה, המחלוקת בחוץ לארץ על ישראל, אנחנו קוראים, יש הבדל במקרה חוץ לארץ על ישראל, אתם יודעים. בחנוכה? כן. אנחנו קוראים הכל באותו יום. חוץ לארץ שיש ספק הדיימה, אז הם קוראים... תקרא את הרמור, ויש שם שישראל קורא ביום, שישראל קורא ביום של אחריו, וכן נוהגים, האשכנזים קוראים ככה. העיקר אצלנו השאלה מה ישראל קורה ביום השמיני. איפה מתחילים ביום השמיני של חנוכה? אם קוראים עוד הפעם את פרעה או שמתחילים כבר בתשעים. יש חנוכה כאן. איפה?
הכל זה רק דיני טעויות, מה שקרה עם טעות. כן, הוא הלך קודם, הוא הלך הרבה. אין לנו כאן דברים... הדבר היחידי שכאן מעניין, מה המשנה ברורה פסק לגבי היום השמיני, איפה מתחיל, מאיפה מתחיל השלישי. אחרים אומרים שאנחנו צריכים להתחיל עוד פעם ביום השמיני. שלא מתחילים ביום השישי, גם באחרון. כך בא, אז לכן אני לא יודע, זה תלוי כבר בעל כורחו איך הוא קורה. פה זה הכל טעויות. בוא נקרא על הניסים, זה אולי יהיה יותר מעניין שם. שם, כאן זה בעל כורחו צריך לדעת את כל הדינים האלה, ואז אם היה טעות, זה בדרך כלל, בחנוכה קשה להאמין שיש טעות. כי זה כל כך... זה חנוכה, מרגישים את זה שזה חנוכה, לא יודע. טעות טעות באמת יכול להיות תמיד. רגע, ואיך נהגים? ביום השמיני מתחילים ביום השמיני, קודם כל הסדר, אבל איך קוראים? ראית מה שמשתבור אומר? תסתכל למשתבורי, המשתבור אומר, כהן מלא מקור בן אשת גמליאל וישראל גמר, הוא לומד שבת שיעי, מתחילים, השלישי קוראים בת שיעי. אחרים יש כאלה שנגיעים לו בשמיני גם, אמרתי שהשלישי גם קורא בשמיני. מתחילים מהשמיני עד הסוף. עד כמה שאני זוכר, בבתי כנסת שאני התפללתי, אני מקווה שלא, שאני לא טועה, השלישי התחיל בת שיעי, יום התשיעי. היחידי שמעריך בזה זה הרב עובדיה, אתה מוצאים, אני אקרא לכם מה, מאלה שהוא מדבר על זה. נסתכל רגע, נמצא את זה, איפה השלישי קורה? ביום השמיני. פה, על ההלל, אתה רוצה את ההלל, יש לי פה הרבה עריכות שלו. סדר תפילת חנוכה, על הניסים, מי שאתה... על הניסים, אם אדם גומר במוצאי חנוכה, אם הוא אומר על הניסים או לא, אנחנו פוסקים שאומרים כמו בפורים. נשים פטורות מן ההלל, כך גמר. אף פעם שחברות בדקת נר חנוכה, שהיו בתוך הנס, הלל פטורות. רצו לגמור ההלל, רשאי לגמור בלא ברכה, אז הוא אומר כאן, על הברכה, יש מקום למה שנשים חייבות בהלל, בלי שמגיעים באותו הנס, אז למה לא? למה באמת אנחנו אומר שלא? הלל של פסח חייבות, כיוון שהן חייבות בדלת כוסות. הבן הגדול, בדיני הלל של חנוכה כתב שלא רק הבן של חנוכה אלא הם סופרים אלא כל קריאת הלל לעולם מדברי סופרים, ככל הימים שגורמים את ההלל. אם היה מקראת הכל זה דרבנן, שאישה פטורה, רק נשים, הרמב"ם אומר, רק נשים חייבות בהלל של פסח, זה חלק מהגאולה ש... כמו הגדה של פסח. משמע דיברים של הלל של חנוכה שנתקן על נס נשים לכאורה כן, רבי פרויד בתור הספואל רוצה להגיד שככה. זה מה שהרמב"ם פותר. יש עוד חידוש, זה גם יפה, אמרה שעזדכם מנובים מהרב שלמה כהן, מהרב של וילנה, שהוא טוען, נשים פטורות מכל ההלל, אבל עידוי הן חייבות. כתוב הרי, כתוב בהלל לא עידוי, אז נשים חייבות איזשהו פרק להגיד. יש עריכות רבה מאוד בנושא הזה של הרב עובדיה. אבל גם מאבל חייב לגמור את ההלל,
פה יש כאן הציבור שמתפעלים בית אבל, רק בראש חודש, אבל אין המנה, גם אם נגיד משנה בקורת העליין, לפני שאני לא יכול להגיד את זה נגיד עשר בבור, כי אבל עשו בשמחה. אז הוא אומר שבראש חודש, שבאחד הוא כך חייב להגיד. אז... כל שמונה, קריאת התורה נקרא לכם קצת מפה, מהחזון הבא שלי כאן. כל שמונת ימי חנוכה קוראים בתורה פרשת הנסים. כשחל יום ראשון של חנוכה בחול, מתחיל ככה, הספרדים מתחילים מברכת כהנים, אנחנו מתחילים רק מברכת משה את ה... לא מברכת כהנים. אז הקריאו אותנו לפני הלוי, ביום השני אנחנו קוראים הכל, הנה, ביום השמיני, זה מה שאמרתי לכם. ביום השמיני קורא הכהן עד מלאה קטורת, הלוי משם עד יום התשיעי, והשלישי חוזר וקורא ביום השמיני וממשיך הלאה. הוא אומר שצריך לעזור לקרוא את השמיני גם. זה מה שאמרתי לכם, שזכרתי ממנו שהוא אומר שצריך ככה לקרוא. משתבור אלא משמע כמה, משתבור אומר שהמשמע ש... אבל זה היה בחוץ לארץ, כי בחוץ לארץ היה יותר גם. אז פה יש אריכות רבה. הרמו בדרכי מוישה, טוב זה הרמו כשבחוץ לארץ קוראים גם את זה. הרמו אומר כך, בדרכי מוישה כהן קורא פרשת ביום השמיני עד מלאות קטורת, הלוי משלים עד סוף פרשה, וישראל קורא ביום התשיעי עד כנס האדם נורא. לכן אני אמרתי שאשכנזים כנראה זה מה שזכור לי שככה. אבל אומר עד מנהגינו, כמו שכתב הטור, שבכל יום ויום כל שלושת העולים קוראים בראשות היום. לכן משמע של הרמב״ם. אז ממילא אומר שביום השמיני גם צריך להתחיל ביום השמיני מתחילים בפרשת שמיני, גם כל הסדר. החידור גם אומר ככה שצריך לקרוא את היום השמיני. אבל אשכנזים אני אומר, אמנם שאר רבים חלקו על זה, אין להקפיד שכל העלים יקראו דווקא באותו היום, וזהו. המנהגים שונים, וככה אני זוכר, שאנחנו אשכנזים באמת קוראים איתי יום השלישי ביום השישי. והספרדים כנראה חזרה ביום השישי. זה הדבר היחידי שיש כאן משהו להזכיר, בלי טעות. אם אתה עושה מאוד הלכות טעויות, אז אני לא יודע, זה כבר לא נזכור, כי אנחנו לא בא לקריאה. אתה, מי שגם כן בא לקריאה, איזה עלייה יותר חשוב? שיש ראש חודש וזאת חנוכה. מה יותר חשוב? מה הרב אומר? לגבי מה? לגבי שאני צריך לתת לרבי מיכאל זילבר עלייה, ואני לא יודע מה לתת לו, בראש חודש, זה ביום שני, או ביום רביעי וזאת חנוכה. זאת חנוכה. אני לאיזה ראש של הראשימס נתנו... אתה שואל אם זאת חנוכה או... או ראש חודש. ראש חודש. שתיהם חשובים. אבל תמיד נתנו, אני חושב שלרבס, תמיד נותנים זאת חנוכה, לרבס. טוב, רבס זה עולם אחר. תן לו זאת חנוכה. כי ראש חודש יש לו כל השנה. כל חודש, נכון. זה זאת חנוכה. בוא נראה רגע הרב את תף ריש פייבל. כל שמונת ימי חנוכה אומר על הניסים בברכת המזון בברכת הארץ. זה מה שחשוב פה, כי ששוכחים על הניסים. זה קורה הרבה פעמים. שמונה ימים שוכחים. זה שוכחים. אז זה חשוב לדעת את ההלכות. אומר על הניסים, כתוב בספרים שבנוסח על הניסים יאמר ועל הניסים, הם בתפילה ובחזון. כשעמדה עליהם, יש לדלג טובת עליהם דעה ברכה כרמה לעמך ישראל, אלא אם כן אומר, ועל עמך ישראל, עליהם ועל עמך ישראל, זאת אומרת... הנוסח של המשנה ברורה זה כשעמדה... רגע, בוא נראה, על איזה... מי אותי אומרים כשעמדה עליהם מלכות יוון הראשונה? על עמך ישראל. אנחנו כן אומרים... אומרים לך תקרא בנו חנן כהן גדול, כשעמדה מלכות יוון הראשונה על עמך ישראל... אנחנו כן אומרים עליהם. כשבוע אומר לו להגיד... Thank you.
שעמדון המלכות, כתוב כך. אני חושב שעמדון המלכות יוון הרשעה. יש שעמדון המלכות יוון הרשעה. כשעמדון המלכות, עליהם מלכות יוון הרשעה. כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל, ואין לומר כשעמדה עליהם, ורוצה לומר, אני צריך לומר ועל עמך ישראל, עם ו' פרי חודש. גם עובדיה אמר אותו דבר. אבל איך מחברים את זה? כשעמדה מלכות יוון הרשעה ועל עמך ישראל, למה לא על עמך ישראל? לא, עליהם ועל עמך ישראל. כשעמדה מלכות... ורידוס על האמדון, אני לא מבין משהו כתוב. הם מוחקים את ה... יש לך סידור עליך. כן, אשכנז. תקרא, כשעמדה מלכות יוון, על עמך ישראל. זה מה שאומר, תמחוק את המילה עליהם. הם... כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל... זהו, אין עליהם, הם השמיטו, בסדר. אז למה להגיד ועל עמך ישראל? לא, אם אתה מוסיף עליהם, אז אתה צריך להגיד ועל עמך ישראל. בסדר, אוקיי, זה כמו שאלה, בסדר. על החשמונאים ועל עם ישראל בכלל לא. פה יש עוד דבר חשוב, אם אתה כן רוצה משהו שבדעתי כן חשוב, הדלקה של מוצאי שבת. תפריש פי אלם, זה חשוב מאוד. זה חלק רואים שכל ילד יודע מה נדפורית, כמה רובית, כמה רובית. לא. בקשר רבינו טעם, כאן. פה יש רשעות, פה הוא כותב על דקות, איזה דק, כמה דקות לחכות. זה כן... זה מלא מספרים ולא ידעתי את זה אף פעם. זה הייתי כן קורא. בעניין זה שזמן הדלקת במוצאי שבת, יש אנשים מהדורים בחנוכה להדליק נרות בהקדם אחר השקיעה כדי לחוש את דעת הגר"א, אך הם טועים, במה שגם מוצאי שבת מזרזים את עצמם להדליק בעוד שלא חשחרר לגמרי, סומכים על עצמם שיטת הגר"א, שבין השמשות אינו ארוך כל כך. אבל זה טעות, משום שכל הדור צריך להמתין לעשות מלאכה עד שיצאו שלושה כוכבים, ואין לנו קיים בנים, אז הוא אומר, לא כדאי להקדים. אומר ככה, מוצאי שבת... לא כדאי להקדים את מה? את הדלקת נרות של חנוכה במוצאי שבת. נעימה, נעימה, נעימה. הרב שמואל סלנטה היה מדליק תוך חצי שעה של ה... בסדר, חיצה טובה. אז הוא אומר, מוצאי שבת, אכן המייסר רב, מבקש מוצאי שבת חנוכה מזדרזים מאוד להתפלל לאורי בהקדם האפשרי, אף לרוץ משום כך בצאתו בית הכנסת. כתב הרב עובדיה ש... אותו לדענו, שמותר שהכל ילין למורץ. המנהג לגבי זמן הדלקה במוצאי שבת, כתב הרב קניאסקי שמלך החזוני שלא להקדים תפילת ערבית בשעה שבתות, תפילה בכל שבת. אם רואה שתפלל לערבית הדלקת ערבית בזמן שהוא חצי שעה 11 דקה, רואים הוא רב חניה, שכי שהדליק לפני ערבית. הרב אוירבך כתב שנה 45 דקות, נהג להדליק 30 דקות, ולא יחל ב-50 דקות אחר השקיעה, כיוון שעיקר מנהג בישראל לקבוע קשרת הגאונים שזמן צאת הכוכבים מוקדם. ואם ידליק לאחר 50 דקות יש לחוש שעבר עיקר זמן המצווה, אז מה יש? היום אנחנו אמרנו שזה... זה מה שכל הזמן היום מדהים. היום דיברנו המון על זה, שתפר אלינו ישור. פשוט אגרוס מוישי כתב שבארצות הברית ידליק אחרי 50 דקות, שאז השמיים קבלים כוכבים וחשוך שם כאמצע הלילה. בכל מקום ראינו להמתין עד 72 דקות אחרי השקיעה. דעת הרב יאשיב, כיוון שראוי לאחר בהוצאת שבת ידליק 55 דקות, יש כאן אחר השקיעה. אבל לא שעה משקיעת החמה, שעה זה כבר סוף זמן הדקת חנוכה. ואותם שנגיד להקפיד בכל רוצה שבת הזמן הקודם, או הרב וונדר שהקפיד גם שבת חנוכה. אבל ציין אומר, רק אם מנהג טוב לחומרה, ולא משום חשב, הנה, אז יקדים. הנה, אגב כן, רק אם מנהג חומרה, ולא משום חשב, הנה, אדרה עוד יעשיר, שידליקו 55 דקות אחר שקיעת החמה. מה עושים היום? שורה תחתונה. היום שורה תחתונה... כל אחד ואחד. 10 דקות לפני צאת שבת. זאת אומרת שאם צאת שבת בחמש ורבע נגיד, אז מתחילים להתפלל תמיד בחמש ורבע, אז בזה מתחילים בחמש וחמישה, וגומרים 5 דקות אחרי צאת שבת, ואז אין בעיה, ואז רוצים הביתה. זאת אומרת שזה יוצא אחרי השקיע 40 דקות. זה מה שבמזרמן היה עושה, כתוב לך כאן, הוא היה עושה בין 35 דקות עד 40, הוא הכי מקדם היה. רב שמואל זלמן הקדים הכי מוקדם, אבל ישיב עושה 55 דקות, לאלה שנגיד רבינו טעם. מה הרב עושה? אני מתאחר קצת, בגלל ש... מתקרב לרבינו טעם.
אז מפעלים מהירים? אני מפעל מהירים עם כולם. אוקיי. עד שאני עושה חולס קצת, מושך איזה טיפה. יופי, אני מכין את זה ביום שישי, שלא צריך למשוך את זה. יום שישי מכין את זה. השנה אני לא יודע מה אני אעשה. כי? כי אני באופקים בעזרת השם. והרב יש לו מוצאי שבת באופקים? כן, אני אהיה מוצאי שבת באופקים. אני צריך עוד לשקול טוב טוב מה אני אעשה השנה. יש לי ברית של נין. אוי, בלי עין המרדו לשם, רק סמכס. נין בשבת או בראשון? כן, בשבת. אה, אוה. שזה אני נוסע. כאלה באישו בייסר בדרך כלל. אז מה, אז הרב נוסע ביום שישי, ובוודאי שבליל שבת אין בעיה, הרב רוצה לחזור מוצאי שבס או מה? מסתום אני אחזור מוצאי שבס, השאלה איפה אני אדליק, אם אני אדליק שמה, אני אדליק שמה וגם בבית אני אעשה ככה. אני מבקש מהנכד שלי שאדליק בבית, ואני אשמע אצל הבן שלי את ה... להשתתף מהבן שלי והוא יברך. ואני אצא, או שאני אדליק אפילו והוא יברך, נראה כמה חנוכיות יש לי שם. צריך לראות איזה חנוכיה הכינו לי. אני רוצה גם להדליק בבית. או, ברית בשבת חנוכה, זה זו גשמה, קורה. מי סנדק, הרב סנדק? לא יודע, רק בשבת הוא נולד, לא יודע. אני סבא רבא, אני לא סבא. סבא רבא זה כבר פחות חשוב, יש סבא בדרך. זה חסד השם, זה אני חושב שזה סוג של נחת של עוד השם, לא? כן, לא, יש לי דרשה שלמה על ברית מילה בחנוכה, זה לא פשוט. הוא בא, איך שכל ההיסטוריה מסתובבת מסביב לזה. עוד דבר ראשון היה משה בעולתו, בא אברהם אבינו ונצטווה על המילה. המוסלמים קיבלו את ארץ ישראל בגלל מילה. היה צריך ללקח מהם. מתי זה לקח מהם בערב חנוכה? מי לקח מהם? אנגליה, שהמלך עושה שם ברית מילה. בית המלוכה ברית עושה ברית מילה. לכן הם לקחו את זה מהם והעבירו לנו מתי? בערב חנוכה. ערב חנוכה זה בדיוק המלחמה של החשמונאים הייתה על הברית מילה. זו שרשרת מעניינת, זה לא סתם. עכשיו, בחנוכה, זאת אומרת, יש טענים שלמה על הקושייה של בית יוסף, שהרי הנס היה רק שבעה ימים, הם אומרים לך, למה הם עשו שמונה ימים בגלל המילה? בגלל שהם חמו על המילה, אז הם עשו שמונה ימים. כך אחד התירוצים. אז הכל מסתדר, סביב לברית מילה. ולא סתם. הביאו את יהודי רוסיה, אחרי שקיבלנו את המדינה שבוע לפני חנוכה, הביאו את יהודי רוסיה, והם ביטלו את הטענה של ישמעאל. הם ממנו את עצמם בגיל 80 אפילו. אמרו לי הרוסים, אם לא היו עולים לארץ, לא היו עושים ברית מילה בגיל מאוחר. כי כאן, פה, הם באו לארץ ישראל, אני מדבר כשהם היו חילונים. הם לא היו עושים את זה בתור מבוגרים. אז זה נפלא מאוד את כל הסיפורים האלה. אז זהו, יש את הברית מילה. זה מעניין, כיוון שבערב חנוכה אלנבי קיבל את הכתב הקנייה. כשאתה עולה לתחנה מרכזית, אל תשכח להסתכל שם על המצבה ולזכור את חסד השם. זה היה ערב חנוכה, תא ופריש, היה חטא. הביא את יהודי רוסיה לכאן, אז זה עשה את המילה. כמו שיהושע גם כן הצטווה, כשהכניסו לארץ, עשה ברית מילה לכולם. כל הסקנים. ושוב מול הפטרה של פסח. טוב, אז אתם רוצים להמשיך? מה אתם רוצים עוד? אני לא מבין למה צריך להגיד ברוך המעבדי קודם מדלוקה. הרי הוא כבר אמר, אל תאכל אנטונו. אם שכח. ברוך המעבדי גם את איך אני יכול להגיד ברוך המעבדי ויד לכתוב.
יש עוד נקודה אחת ברב שבס, כן, זה כן צריך להזכיר לכם. רב משה שטרנבוך טוען שאסור להקדים ברב שבס, אפילו שאתה שם שמן מספיק, אל תדליק ב-40, כי הוא אומר שזה צריך להיות תוך חצי שעה להשקיע, סמוך ללילה. בירושלים אנחנו מדליקים תמיד ל-40 דקות, ומקבלים תוספת שבס, אנשים. הוא אומר לא, בחנוכה צריך להיות, ולכן באמת היה טוב, שם היה, במנהג ירושלים היה 20 דקות לפני השקיע, זה היה בגלל שלא, לחזור בשמן. כך כותב אורתי קוצ'ינסקי, שבירב שבס, חנוכה מקבלים שבס 20 דקות לפני השקיע, כמו כל הארץ. אבל שם היה את ה... אז הוא טוען שתוך חצי שעה צריך להיות. איך 4:10 בקיצור? מה? 4:10. לא, 4:12. 4:12, תוך חצי שעה. כי עכשיו כבר... מה הרב עושה מוצא שבס בדרך כלל? אני עושה... אני אגיד לך את איך אני עושה, אני מדליק ככה. לפני הבדלה. לא, אני עושה קודם הבדלה ואחר כך. קודם הבדלה, כן? קודם הבדלה. ככה אנחנו היינו עושים בבית. קודם הבדלה ואחר כך מדליק נרות. זה היה כתוב כדרבית כמרקע, אין לזה סיבה העדפה אמיתית איזה. פה יש דבר יפה, גם כן. אם נכבה נרות חנוכה אחרי שקיבל שבת, מה לעשות? אנחנו, עיקר הדין שלא חייב להדליק, כך כותב, כפתה זקוק, אינו זקוק להם, אבל אתה זומר לו, שבערב שבת צריך להדליק, כן, אז צריך להגיד לשכן שידליק לו, לכתחילה. כתחילה כדי להגיד לשכן שיבוא ידליק לו. הבעל הלך לבית הכנסת כבר. ואישה נשארה בבית וראה שנרות חנוכה קבעו לפני הלילה. יכולה לקרוא לשכן שידליק לה. טוב. פה יש דברים. בזמן הזה שיש בבית עושר חשמל, עוצרים תור הנר, כתב בשוט לגוס מוישה שהיה לקידוש קודם לגוס נר שבס. וגם עם אלה גם כל שכן נר חנוכה. שזה היום, היום אין נר עוד חנוכה, יש שלום בית. זה רק נר מצווה, אז המצוות אחרות דוחות אותה. מה שצעקנו כל הזמן. טוב, גמרנו, טוב, אחרי חנוכה אנחנו חוזרים לשבת. בעזרת השם.